אני מוכרח לציין שבוע טוב רבותיי, שבוע טוב ידידיי. אנחנו עכשיו במוצאי שבת בירושלים. והחמצתי את הדרשה של מטות ומסעי שהייתי צריך לשלוח שבוע שעבר, אבל לא הצלחתי. אז בכל זאת אפשר לומר כמה דברים על פרשיות מטות ומסעי. יותר טוב קצת מאוחר מאשר בכלל לא. ומה אכפת לנו? בלב אחי זהו שבוע שיש צורך בו הרבה לחשוב, הרבה להתמודד עם מה שהולך בעולם. זהו שבוע לא קל, כיוון שאנחנו בימים האלה של ימי בין המצרים, שכידוע, לפי מה שחזל אומרים לנו, אלה שלושה שבועות, בין 17 בתמוז לתשעה באב, שהם שלושה שבועות די קשים, למזלם של ישראל, כמובן. הרבה דברים יכולים להיות אם לא שמים לב. אדם צריך לשים לב בימים אלה, ולהיזהר בפרט בימים האלה, שמגפת הקורונה עדיין נמשכת בכוח גדול, וביד חזקה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להיזהר מכל הבחינות, ממש. לשים מסכה על הפנים, להתרחק אחד מן השני, מה לעשות? זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר, ונחכה עד שהגזרה תבוא לסופה. עכשיו, השבוע, אנחנו נקבל את ראש חודש ביום רביעי. איזה ראש חודש? ראש חודש אב. שמביא לנו חודש שיש בתחילתו ימים קשים. עד תשעה באב היום שנחרב בו בית המקדש, ואז אחר כך ירחם השם. נקווה שהנחמה תבוא אחרי זה, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר, נקווה לימים יותר טובים. והעיקר להאמין שכל מיידי עביד רחמנה לטב עביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה, נכון שהמחלה הזאת כבר גרמה להרס גדול מהרבה בחינות, מלבד עצם העובדה שהיא לקחה מאות אנשים, מאות יהודים, ובעולם אפילו מאות אלפים. אז אנחנו מתפללים לבורא עולם שיחוס על עמו ישראל ועל כל העולם כולו בכלל. אמן כן יהי רצון. פרשת מטות. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור. מה זה ראשי המטות? אומר ראשי, אלה הנשיאים של עם ישראל, של השבטים. אז הוא כותב, ראשי חלק כבוד לנשיאים. כי הרי השאלה נשאלת, למה הפרשיות האלה תמיד קוראים אותם, קוראים תמיד פרשת מטות בבין המצרים, בימים האלה שלפני תשעה באב? אלא בגלל עניין חשוב מאוד שהעולם אינו חושב עליו כלל וכלל. אנחנו רגילים לדעת למה נחרב בית המקדש, בגלל בית המקדש הראשון, בגלל גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, בית המקדש השני, בגלל שנאת חינם. בימינו לא חסר שנאת חינם כמובן, אבל קשה לקרוא לה חינם, הכל לפי הדעות, יש דעות טיפשיות ויש דעות חיוביות, מה לעשות. אבל על כל פנים, אלה ימים שדורשים הרבה מחשבה. ולכן, אני אגיד לכם דבר שלא ידוע. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קי"ט, לא חרבה ירושלים, אלא בגלל שביזו בה תלמידי חכמים. הם לא אומרים דווקא שנאת, אמנם זה מוזכר בהרבה מקומות אחרים, שנאת חינם, כל הדברים שאמרנו מקודם, אבל זה, רבותינו אומרים, לוקחים את האחריות להגיד דבר כזה. לא חרבה ירושלים, אלא בגלל שביזו בה תלמידי חכמים. זה מלמד אותנו, א', להיזהר מביזיונם של תלמידי חכמים. ב', להיזהר מביזיונה של תורה. כלומר, להיזהר בכבודה של תורה. שאנחנו לא יכולים לדעת מה יכול לגרום כל מיני צרות בעולם. זה ברור. אז מה עשה
השם, מדבר משה אל ראשי המטות דווקא בימים האלה. אומר רש"י, חלק כבוד לנשיאים. מי הם הנשיאים? אומרים חז"ל, אלו התלמידי חכמים. שהרי ידוע מה שחז"ל אומרים, מן מלכי רבנן. מי הם באמת הנסיכים והמלכים של עם ישראל? קשה לומר את זה, אבל זה תלמידי חכמים. הם שנושאים בכתר התורה ומחויבים אנו לכבד אותם. ואם לא מכבדים אותם, יכול לקרות כל מיני דברים, קטסטרופות שקשות, ואי אפשר לדעת מה גורם. ולכן ודאי שיש להאמין בדברי רבותינו. ואנחנו רואים שבימים אלה נוכחנו לדעת שהעולם החרדי, שיש בו כולו מורכב מלומדי תורה, שהם שנואים ומאשימים אותם בכל אשמה שיכולה להיות. הם שגרמו, הם שלא גרמו, whatever. ממש נורא והיום. וצריכים נורא להיזהר. וכיוון ש... אבל ברגע שנזהרים, וברגע שאנחנו מכבדים את התורה, הרבה דברים יכולים להיות. וכי אנחנו מבינים למה דווקא הקדוש ברוך הוא הביא את המכה הזאת גם בארץ ישראל, וגם חרדים לדבר השם, גם הם סובלים וגם הם סבלו. ידוע שעם ישראל ערבים זה בזה, ומי לא, מי זה מרגיש את הערבות הזאת אם לא בני תורה? בני תורה מרגישים שהם ערבים, שהם אחראים לעם ישראל, וממילא גם הם ניגפים, דבר ידוע. אז זה הסיבה למה פרשת מטות נקראת בימים האלה ימי הימים שבהם כמובן נחרב בית המקדש ביום תשעה באב, שזה סוף הימי בין המצרים שאני מדבר עליהם. מה נאמר במטות? נאמר בפרשת מטות, וידבר השם אל משה, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור. זה הדבר אשר ציווה השם. איש כי ידור נדר לאדוני, או ישבע שבועה, לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. הנה פסוק מפורש שהוא ברור. אדם צריך נורא להיזהר ממה שיוצא מפיו. והתורה אומרת מיד אחר כך, ככל היוצא מפיו יעשה. אומרים המקובלים, בפרט המערכו, עליו השלום, שהוא רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, שבהי באב כמובן תהיה הילולת של הארי הקדוש, שביום זה צריך גם כן ללמוד קבלה כמה שאפשר למי שיכול. אבל דרך אגב, אנחנו מבינים שעם ישראל, בזמן שלפחות שהוא נתון בצרה, חייבים להיזהר מור יותר ויותר ממה שקורה בעולם. ולכן כתוב ככל, קודם כל הדיבור. מה העניין של הדיבור? אדם צריך להיזהר מה שמוציא מפיו. אם הוא מוציא כללות מפיו זה גרוע מאוד. למה? אומרים המקובלים שמה שאדם מוציא מפיו גם בעולם העליון גם כן יש חורבן. יוצאים דברים טובים? בעולם העליון גם כן יוצאים רק דברים טובים. והדברים הטובים בעולם העליון זה מביא שפע לעולם הזה. וכשיש צרה צרורה זה סימן שהרבה דברים גרועים הגיעו למעלה. ולכן אדם קודם כל צריך להיזהר מלקלל. אדם צריך להיזהר מלשון הרע. הרבה דובר על לשון הרע, זה ברור שהוא גרוע מאוד, אין מה לדבר. על זה אנחנו לא מדברים. אבל הדיבור הוא דבר שהוא מיוחד. זה לא כמו כל עבר שבגוף. כל עבר שבגוף, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם מעפר, אשר הוא בא מעפר ויסודו לעפר וסופו לעפר. הוא כמו גוש שבלי הדיבור הרי הוא אין בו ממש. כמו בהמות או חיות, השם לא נתן להם את מתנת הדיבור. את מתנת הדיבור נתן רק לבני אדם. מאיפה יצא הדיבור? חז"ל אומרים דבר ידוע בגמרא, שהקדוש שהוא נתן, אומרים את זה בארמית ואני אומר לכם את זה בעברית,
שמה שהדיבור שהוא יוצא מפי כל אחד ואחד, זה מרוחו של הקדוש ברוך הוא. מן דנפח, מדילה כנפח. הרי כתוב, ויפח באדם, כשהוא ברא את האדם הראשון, אז נאמר עליו, ויפח באפיו נשמת רוח חיים. אומר התרגום אונקלוס שמה, מה זה נפח באפיו רוח חיים? לרוח, ויהי האדם לנפש חיה, אומר התרגום אונקלוס, ויהי לרוח ממללה. ממללה בתרגום, בארמית, זה מדבר. כלומר, נתן לו כוח הדיבור, אחרי שבנה את כל הגוף, אז נפח בו מרוחו של הקדוש ברוך הוא. כלומר, מפיו של הקדוש ברוך הוא, כביכול, את כוח הדיבור. ולכן, אדם צריך נורא להיזהר בדיבור שלו. אם העולם היה נזהר בדיבור, כמה צרות היו נחסכות מן העולם, ובארץ ישראל עוד יותר. בארץ ישראל, אם היהודי היה יודע לשמור על הפה שלו, בפירוש לשמור, קודם כל, לא לומר דבר שלילי, לא לומר דברים רעים שיכולים להרוס את שמו של מי שהוא, זה עוון גדול וזה ידוע לכל. אבל חוץ מזה, גם לא לומר דברים קשים, שאם אומרים דבר קשה, מיד אתה יוצר ובורא על פי הקבלה, אתה יוצר בעולם העליון דברים קשים, שבסופו של דבר רק בעולם הזה משלמים. אז אדם צריך נורא להיזהר מה שהוא מדבר. ובעיקר, לפני שאתה מדבר, אתה חושב על מה אתה מדבר. הצרפתים רגילים לומר, בצרפתית, il faut tourner la langue 7 fois avant de parler. צריך לסובב את הלשון 7 פעמים לפני שאתה מדבר. אפילו גויים מבינים את זה. אם אדם היה חושב אפילו רק שנייה לפני שהוא עומד לומר משהו, הרבה לא היה נאמר. לא ניבול פה, לא דברים מבזים, לא דברים שיש בהם רע, ואפילו לא דברים בטלים שאין בהם שום ממש. גם זה אדם צריך שלא להוציא מפיו. כיוון שהתורה אומרת, ככל היוצא מפיו יעשה. נכון שזה מדבר על נדרים. אדם אמר נדר, הוא חייב לקיים את הנדר. כמו שבועה, כמו שאתה נשבעת, חייב לקיים. אבל חוץ מזה, הלשון של התורה מסתבר לכמה אופנים. ואחד הדברים הם, שככל היוצא מפיו יעשה, זאת אומרת, על פי פירוש המקובלים, זאת אומרת שמה שיוצא מפיך, שלא תחשוב הוא נעלם, אלא הוא פועל דברים ויוצר ובורא עניינים שאנחנו לא רואים. יכולים להיות טובים מאוד אם אתה אומר דברים טובים, ויכולים להיות דברים רעים אם אתה אומר דברים רעים. חס ושלום. מי יודע ממה נגרמים כל הדברים הקשים? אני מאמין באמונה שלמה שמה שהגמרא אומרת לא חרבה ירושלים אלא בגלל שביזו בה תלמידי חכמים. אין לי ספק, הרי באותו זמן של בית המקדש תלמידי חכמים היו אהובים, היו מכובדים מאוד. אפילו ידוע שהעשירים הגדולים שהיה להם איזה בת היו צריכים לשמור אותה בשביל איזה תלמיד חכם. כידוע הסיפור המפורסם של כלב הסבוע, שבסופו של דבר ביתו רחל, הבת היחידה שלו, שהייתה מיועדת להתחתן עם איזה תלמיד חכם גדול, בסוף היא לקחה רבי עקיבא לפני שהיה תלמיד חכם, אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא הראה לעולם מי זה רבי עקיבא, ואנחנו יודעים מי זה רבי עקיבא. הגדול ביותר בכל הדורות, אין שום ספק בזה. אז אנחנו מבינים, ככל היוצא מפיו, אדם מוציא משהו מפיו, שיזהר, שצריך לעשות את זה. למה? אמרת, ברגע שיצא מפיך תיזהר, ולכן תחשוב לפני שאתה אומר שום דבר. אספר לכם כמה סיפורים קטנים. סיפור ראשון, בעל השאגת אריה, הרב אריה לב, גאון עצום שהיה חי לפני 300 שנה, הוא היה עני גדול, אבל הוא היה גאון עצום שידע את כל התורה כולה. נדמה לי שהוא היה בזמנו של הגר"א, עליו השלום. והוא, בגלל שלא היה לו ממה להתפרנס, אז הוא בסופו של דבר רצה להיות, לשמש רב של איזה קהילה. הוא גדול הרבנים. אבל הוא היה כבר 70. הוא היה בגיל 70. אז קיבלו אותו בכל זאת. ובכל זאת, אבל מדי פעם בפעם היה שומע
אנשים שמדברים בשקט ואומרים, איך לקחנו רב, נכון שהוא גדול בתורה, אבל הוא בגיל 70, מי יודע מתי ימות, מי יודע כמה זמן הוא יישאר איתנו, אולי עשינו שגיאה. אז הוא קם ודרש, רבותיי, שמעתי כך וכך מדברים, ומתלחשים. אני אומר שאני איתכם בעוד 20 שנה, עוד 20 שנה. כפי שיצא מפיו כך היה, בגיל 90 הוא נפטר, והיה על, בשבטו, על כיסא ממלכתו של הרבנות שלו, עד גיל 90 נתקיימו דבריו. אז זה דוגמה. יש עוד סיפור קטן, שהרב קניבסקי דווקא סיפר על הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, כי הידוע, אין כאן הזמן בשביל לדבר עליו, אין סוף למה שאפשר לדבר עליו. הוא לא רק שהיה גאון עצום, הוא היה חי לפני 250 שנה, יש הרבה שאומרים שזה מלאך שירד מן השמיים. אבל בנוסף לכך שהוא היה, היה לו מצלמה במוחו, היה ממש גאון. כל מה, הוא מסתכל, מה שלוקח לנו ללמוד במשך חודש, הוא למד במשך שעה. ובכל זאת היה צדיק גדול, בלי גאווה, בלי שום דבר. צדיק שהקפיד מאוד על הטהרה ועל הקדושה. יום אחד הוא צריך ליטול ידיים, באותו זמן לא היה ברז. אז הוא היה מחפש מים, לא נשאר לו מים בחבית שהייתה לידו, בבית שלו. אז הוא חיפש איפה יש מים, ובלי זה הוא לא יכול לעשות כלום, חייב ליטול ידיים. ראה אותו אחד הילדים הקטנים, ובזמן שכולם לא התעניינו בו, אבל הילד הזה מיד רץ לבית שלו והביא לו דלי מלא מים שיכול ליטול. כל כך שמח הגרא שאמר לו, ילדי הטוב, אני מאחל לך, אתה תחיה 100 שנה. וכך היה. כשהגיע לגיל 99 שנה הילד הזה, האדם הזה, בגיל 99 נהיה חולה. רצו להביא לו רופא, אמר להם לא צריך. הוא יודע שיש לו הבטחת הגרא שבגיל 100. זאת אומרת יש לו עוד שנה לחיות. בשביל מה להביא עוד רופא? אז וכך היה באמת. נפטר בגיל 100 כפי דברי הגרא. הרי עוד פעם בסיפור הזה אנחנו מבינים מה שהתורה אומרת. ככל היוצא מפיו, יעשה. יצא מפיו דבר זה, נעשה מה שאמר. נכון שזה בדרך כלל מתייחס לאנשים שיודעים איך לדבר ושחושבים ושמחשבתם טהורה וקדושה, כמו האנשים האלה שהזכרתי, הרבנים האלה שהזכרתי. עוד סיפור קטן, תרשו לי. ידוע בזמנו, לפני 400 שנה, היה רבה של לובלין, המהרשל עליו השלום, לא המהרשה, הידוע בגמרות, אבל המהרשל. הוא כתב את הפירוש חוכמת שלמה על השס, ועוד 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 המון, המון דברים. אז הוא היה גם כן גאון עצום וצדיק גדול. וצדיק גדול הכוונה ששמר את פיו. כל מה שיצא מפיו עשה. ולפני שמוציא מפיו חושב. יום אחד, אחד מהתלמידים שלו, המובהקים, נפטרה לו אשתו. בעוונות הרבים. אחרי כמה חודשים כולם רואים שהוא עוד עצוב מאוד מאוד ולא יוצא מן העצבות הזאת. קרא אליו המהרשל, אמר לו, בני, למה אתה כל כך עצוב? מוות זה חלק מן החיים. אז מה אתה? בעזרת השם עוד תתחתן ועוד יהיה לך טוב. אמר לו, אני לא יכול להתחתן, כי הוא הבטיח בשבועה לאשתו, לפני שנפטרה, שהוא לא יתחתן ולא ייקח אף אישה אחרת. עכשיו הוא תפוס בהבטחה שלו, והוא בן תורה, הוא חייב להתחתן, אבל הוא לא יכול. מה יעשה? ולכן הוא יושב בעצבות ודפרציה. מיד קם מהרשל ואמר, אני גוזר עליך שתתחתן. אמר לו, כבוד הרב, אבל אני גוזר עליך, תלך להתחתן. בן תורה לא נשאר בלי להתחתן. זה נגד התורה. הבחור שמע את דברי רבו, הלך ומצא לו
אישה טובה והתחתנו והכל ושמחו. שבועות מספר אחרי שהתחתנו נפטר האברך והעולם התחלחל, כי כולם ידעו שהמהרשל התיר לו ללכת לבטל את נדרו וללכת ולהתחתן, וזה אולי זה מה שהרג אותו. כי הרי סוף סוף התורה אומרת ככל היוצא מפיו יעשה, והוא לא עשה, עשה במקום זה את דברי המהרשל. עכשיו הבעיה היא שהעולם התחיל לחשוב לא טוב על המהרשל, רבם הנערץ, קם המהרשל, קרא, אמר להם, כששמע שהוא נפטר, לפני הקבורה, מיד נתן הוראה לחברה קדישה, לשים עליו תכריכים, לנקות את גופו, והוא בעצמו רצה לרחוץ את גופו, וכתב על נייר, על קלף, וחתם אותו ואמר, אני גוזר שאתה תשוב לתחייה. אמר להם לחברה קדישה, שימו את הקלף הזה עם החתימה שלי ביד של המת, ותקברו אותו, שימו אותו בקבר, זה הכל. ומיד כשתשימו בקבר, אל תסתמו את הקבר, אלא כולכם תסתלקו מן בית הקברות. וכך היה. אחרי, שמו אותו בקבר והכל, עם ביד שלו תופס את הקלף שחתם המהרשל, לא עברו כמה, אחרי שכולם נתפזרו והלכו, הוא קם לתחייה, קם לבוש בתכריכים שלו, והגיע והולך ברחובות כאילו לא קרה שום דבר. הלך לביתו, הייתה קודם כל אשתו. אשתו נתקפה ברעד ופחד שאין כדוגמתו, וברחה לבית אביה. חשבה שזה רוח רפאים. אמר לו המהרשה, תלך לישיבה, תתלבש טוב ותלך לישיבה. הלך לישיבה, כל תלמידי הישיבה פחדו. רעדו, מה זה? זה לא ייתכן, ראינו אותו מת, ועכשיו הוא חי, אינו אלא רוח. עד שהתברר הדבר שבעצם המהרשל עשה כפי מצוות התורה, וידע מה שהוא עושה, ובשמיים הם עושים מה שתלמיד חכם גדול אומר. הוא אמר שכך יהיה, כך היה. נכון שזה סיפור שהוא נשמע פנטזיה, דבר שבוודאי בימינו מי זה יאמין בזה, אבל תדעו לכם שזה סיפור שהוא ממש כתוב, מצאו את זה בגבאים, בספרי הגבאים שרשמו את הדברים האלה, שכך היה עם המהרשל רבם. איך אפשר לסתור את זה ולהגיד שזה שטויות? אבל זה נשמע כדבר שבלתי אפשרי, אבל זה קרה. למה? התורה אומרת, ככל היוצא מפיו, אדם ששומר על פיו, ככה כתבו המקובלים וככה כותב המהרחו, רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, שאדם שמוציא מפיו, יודע מה שהוא מוציא מפיו, חושב מה שהוא אומר לפני שאומר, לא מוציא מפיו שום דבר שהוא שלילי, הקדוש ברוך הוא שומע לו, מה שהוא יאמר בפיו, יעשה, ככל היוצא מפיו, יעשה. שערו לעצמכם, ברוך השם שאדם כזה ודאי לא יקלל ולא יצא מפיו שום דבר שהוא גרוע. אבל תתארו לעצמך, אמרנו מקודם, לא חרבה ירושלים אלא בגלל שביזו בה תלמידי חכמים. אנחנו לא יכולים לדעת, יכול להיות שיש מהם תלמיד חכם שיש בו הכוח הזה, ואז אם מבזים אותו, מי יודע הצער שלו מה שיכול לגרום. אבל מצד שני אנחנו לומדים שזה הסיבה למה הפרשה הזאת של מתות נקראת דווקא בשבוע של ימי בין המצרים, שזה הימים שאדם צריך נורא להיזהר, בעיקר להיזהר מה שהוא מוציא מפיו. תארו לעצמכם, אם העולם היה נזהר כפי שאמרנו, כל כך הרבה מלחמות בעולם במשך כל הדורות, כל כך הרבה צרות היו נחסכות ולא היה קורה שום דבר. הרוב, כל הצרות הצרורות שבאות לעולם, זה בגלל שזה התחיל בגלל מה שנאמר מהפה. אם זה לשון הרע, אם זה האשמה, אם זה ביזיון,
אם זה דבר שהוא מבטל בני אדם אחרים, שאדם צריך נורא להיזהר בדברים האלה. אז נסתפק בזה בשביל פרשת מטות. עוד כמה מילים בשביל פרשת מסעי, כדי שפרשת מסעי תסלח לנו. פרשת מסעי, אנחנו קוראים אלה מסעי בני ישראל. כשיצאו בני ישראל ממצרים, אז בגלל מה שקרה עם חטא המרגלים, אז נגזר עליהם להיות במדבר 40 שנה. והם מה עשו במדבר? המדבר זה דבר ענק, זה מקום ענק. יכול ללכת ממקום למקום, מחנייה לנסיעה, ממקום למקום, ממקום למקום. וכמו שכתוב, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. מספר 25, זה היה חשמונה, מקום איפה שחנו. ואחר כך המשיכו עוד, עד שהיו 42 מסעות. זה מסעי בני ישראל, שיצאו מארץ מצרים. 42. המקובלים אומרים שזה שם מבית. השם מבית זה שם קדוש מאוד. מהשמות הגדולים של הקדוש ברוך הוא, מי שהוא קצת מתמצא בקבלה, הוא יודע שהמבית זה חשוב מאוד. אין כאן המקום לדבר הרבה בעניין זה, וגם אין ביכולתי לדבר הרבה בעניין זה. אבל מעניין, תראו שבתפילה המפורסמת של רבי נחוניה בן הקנה, שקוראים בשחרית בבוקר, למי שבא מוקדם לתפילת שחרית, קוראים אנא בכוח אחרי הקטורת, אז קוראים אנא בכוח גדולת ימיניך, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו תערנו נורא, נא גיבור דורשי ייחודך כבבת שומרם, ברכם תהרם, רחמי צדקתך תמיד גומלם, חסין קדוש ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה זוכרי קדושתך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות, אחרי זה מוסיפים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם בעת. כמה תיבות יש, כמה מילים יש בתפילה הזאת? בדיוק 42. אומרים המקובלים שזה מראה ש-42 המסעות של עם ישראל זה סודות עצומים. למה הקדוש ברוך הוא רצה דבר כזה? כי זה מיסודו עניינים שעוד ישפיעו על כל העולם כולו. אנחנו כמובן לא מבינים את התפילה הזאת, אנא בכוח הגדולת, מלבד עצם העובדה שזה נשמע כמו שיר יפה. אבל סודות עצומים ונוראים שמה. אבל זה שיש בו 42 כמספר מבית, אחד משמותיו הקדושים של הקדוש ברוך הוא, זה מראה שיש כאן סודות גדולים. ועל כן, אנחנו כמובן נשתמש בפשט של המילים ונאמר, אנא בכוח גדולת ימיניך, תתיר צרורה. אנחנו מתפללים לשם ואומרים, השם, אנא בכוח, הכוח שלך ידוע, גדולת ימיניך, גדולה שלך, בכוח שלך, שזה מתבטא ביד הימין. ימינך רמה. תתיר צרורה. אנחנו נאמר את זה רק על פי הפשט. תשחרר כבר את הצרה הגדולה הזאת, שבאה על העולם, המגפה הנוראה הזאת, שכותלת בבני אדם בלי סוף. מאות אלפים כבר מתו. וגם בארץ ישראל הגענו היום ל-400 מתים, וכמעט 50,000 שנדבקו, וזה ממשיך. עד איפה ריבונו של העולם? מה אנו מחיינו? אנחנו כמובן רואים את כוחו של הקדוש ברוך הוא, מה הוא מסוגל לעשות אפילו בדבר קטן, חיידק קטן מה הוא מסוגל לעשות. זה לבד צריך לתת לנו לחשוב על קיומו של הקדוש ברוך הוא, ולדעת כמה גדולתו עצומה, וכמה כוחו עצום. אנא בכוח גדולת ימיניך, תתיר צרורה. בימים האלה של ימות בין המצרים, אלה ימים של דין, ימים קשים, הרבה דברים קשים יכולים להיות, אבל אם אדם שומר על פיו, כמו שאמרנו מקודם, אז הוא שומר, כמו שכתוב, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אדם שומר את פיו ולשונו, שומר את עצמו גם כן מהרבה צרות, כפי שהזכרנו אודות פרשת מטות בעניין הדיבור, כוח הדיבור.
אז גם כן המסעות באים להראות לנו שהכל בנוי אצל הקדוש ברוך הוא על פי סודות גדולים מאוד. וזה מלמד אותנו לחשוב ולהאמין בתורה בכל צורה שיכולה להיות. רק אנחנו לא מבינים את הכל, כמובן. אלא מה, התורה זה דעתו של הקדוש ברוך הוא, זה מחשבתו של הקדוש ברוך הוא. וכי אנחנו נתיימר שאנחנו נדע מה התוכן של מחשבותיו של הקדוש ברוך הוא? הרי בכל מילה ומילה שיש בתורה יש סודות עצומים, כפי שידעו כמה גדולי עולם, כמו הגאון מבילנה שהזכרנו מקודם. אז אנחנו מקווים שהתפילה שלנו תתקבל גם כן, ויהיה רצון שככל היוצא מפי ויעשה, כפי שיצא מפינו עם התפילות של עם ישראל, אולי הקדוש ברוך הוא ירחם, ובקרוב תסתיים המגפה הזאת. בינתיים נאחל לכם שבוע טוב וכל טוב.